היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אני רוצה לספר לכם על משהו שקרה לי לפני שבוע בערך, שבוע וחצי, ובטח אתם רואים את זה פה בכותרת למעלה, או בכותרת למטה, זה נראה לי מופיע. הרגע הזה שבו פרצו לי לאינסטגרם, או יותר נכון, החשבון אינסטגרם שלי פשוט נמחק ונעלם, כאילו לא היה. אז בואו נתחיל. טוב, אז זה קרה לפני שבוע וחצי בערך. זה היה יום ראשון הכי הכי רגיל שיש, הכי לא נשלנתי, הכי ברגיל. קמתי בבוקר, התחלתי לעבוד כזה מהבית, לא עבדתי באותו יום. ערכתי סרטונים, צילמתי קצת, שלחתי כל מיני מיילים. בבוקר כמובן נכנסתי לאינסטגרם שלי, הכל היה בסדר, שעשיתי לייקים, העליתי אפילו סטורי, הכל היה רגיל. ואז בזמן שאני עונה למיילים, הייתה איזה אחת שהציעה לי כאילו הצעת עבודה. היא רצתה שאני כאילו אראה את האינסטגרם שלה, כדי שאני אראה מה היא מוכרת, אז אולי כאילו נעבוד ביחד, אולי היא תשלח לי משהו, בלה בלה בלה. כשנכנסתי לזה דרך הטלפון, אז זה ביקש ממני לעבור כאילו לאינסטגרם, להתחבר שוב לאינסטגרם. אז עשיתי את זה כזה, נראה לי נורמלי ולגיטימי לחלוטין. ואז פשוט עניתי לה למייל של כאילו מה היא בדיוק רוצה שנעשה, שזה נראה מאוד נחמד, אבל מה ההצעה עצמה. ו-20 דקות לאחר מכן נכנסתי לאינסטגרם, כאילו רציתי להיכנס לאינסטגרם סתם, אתם יודעים, קצת הפסקה, ואני נכנסת, זה היה 1:15 בצהריים, משהו כזה. נכנסת לאינסטגרם ואני רואה שהוא התנתק לי ממנו. אמרתי אוקיי, אין לי מושג למה, אבל בסדר. וזה היה מחובר לי על האינסטגרם של החנות, כאילו של הקשתות, ואני באה להיכנס לאינסטגרם של עצמי, להוסיף את החשבון שלי, כותבת את הפרטים שלי, אימייל, סיסמה, ונכנסת, וזה לא נכנס. מנסה שוב, אולי הקלדתי משהו לא נכון, אני לא יודעת, בודקת את עצמי שוב, סיסמה שגויה. ואז אני נכנסת לאינסטגרם של החנות, ואני עקבתי רק אחרי עצמי, ופתאום אני רואה שיש אפס במי שאני עוקבת אחריו. ופה התחלתי להילחץ. זה היה כזה, הלב שלי דופק על 100, לא יודעת מה קורה. התחלתי כזה להילחץ, ניסיתי להיכנס שוב פעם אחת נוספת, ולא הצלחתי, ואז הבנתי שהחשבון שלי נמחק. קמתי מהר, אבא שלי בדיוק היה בבית, ואמרתי לו, אבא, מישהו פרץ לי לחשבון אינסטגרם. המחשבה הזאת שמישהו פרץ לי ומחק לי את החשבון אינסטגרם, כאילו הוא נמחק. יש לי שם באינסטגרם שלי תמונות מלפני איזה 7 או 8 שנים, כאילו שהייתי באיזה כיתה ח' או ט'. עזבו את זה, כאילו יש לי שם מלא הודעות, מלא דברים אישיים שלי, וזה העבודה שלי, זה חלק מהעבודה שלי. אני יוצרת תוכן, אני המדיה החברתית היא כל מה שאני עושה. אני עובדתי על זה כל כך הרבה זמן, יש לי שם מלא עוקבים, מלא דברים. אני לא קניתי את העוקבים שלי, הם הכל עוקבים אורגניים, כאילו איתי במשך השנים, שבאמת עבדתי קשה על זה, ואז פתאום שהכל נעלם, תוך שנייה. הלב שלי פשוט התרסק עוד שנייה, והרגשתי שאני לא יכולה יותר, כאילו באמת, התיישבתי, ואמרתי לעצמי, אוקיי, מה אני עושה? באותו זמן כתבתי למיכל ומיטל שתודה רבה לכם אם אתם צופות בסרטון הזה, הם ממש עזרו לי והם ניסו כזה להרגיע אותי ולהגיד לי מה לעשות. שלחתי הודעה גם לסוכן שלי ליאון, והוא אמר לי תפני מהר מהר לתמיכה של האינסטגרם, שבכלל לא ידעתי שיש דבר כזה תמיכה של אינסטגרם. כאילו כן ידעתי, אבל לא חשבתי שבאמת הם יעזרו. והשלב ראשון נכנסתי לאימייל שלי, לאימייל של ג'ימייל. החשבון שלי מקושר לאימייל של וואלה. נכנסתי לג'ימייל שלי וקיבלתי שם הודעה באנגלית, חשבון האינסטגרם שלך נפרץ, אם את רוצה שישחזרו לך אותו, תכתבי לנו את שם המשתמש שלך ועוד כמה דברים, והכל יהיה בסדר. קיבלתי את ההודעה הזאת ואני אומרת, לא הגיוני, בואי תחכי עם ההודעה הזאת שנייה, האימייל לא נראה לי נכון. מסתבר שזה היה הדבר הכי טוב שעשיתי בכל המהלך הזה. בו זמנית באמת גלגלתי, איך אומרים את זה? גיגלתי בגוגל, מערכת התמיכה של האינסטגרם, האינסטגרם שלי נפרץ, והיה כתוב שם שאם האינסטגרם נפרץ, יש אחת 3 שעות לדווח את זה למערכת של האינסטגרם, והם יכולים לעזור לך ולשחזר והכל. אז באמת נכנסתי לאינסטגרם, ויש שם תמיד את השכחתי סיסמה, אז שאתה כותב לו שכחתי סיסמה, הוא כותב לך צריך עזרה נוספת. לחצתי על העזרה הנוספת הזאת, ואז שם הגשתי מין דוח כזה שאומר, מה השם שלי, מה היה השם משתמש שלי, האימייל שלי, יצירת קשר ומה קרה בדיוק. תוך 3 דקות הם ענו לי באימייל שלי וזה היה הדבר הכי טוב שקרה, ובאמת ראיתי גם בגוגל שהם כתבו שהם יבקשו ממני לצלם תמונה של עצמי עם הקוד שהם נותנים לי וככה הם יעזרו לי לשחזר את הכל. זה באמת מה שקרה ומהר עשיתי. ולפני זה, לפני כל העזרה של האינסטגרם והכל, נכנסתי לחשבון וואלה שלי של האימייל, כי זה הרי החשבון שהיה מקושר לאינסטגרם שלי. אז נכנסתי לשם וראיתי 2 הודעות. ההודעה הראשונה הייתה שמישהו נכנס לאינסטגרם שלי ושינה את האימייל שלי מהאימייל שלי לאימייל אחר. וזה היה אימייל מאוד מאוד דומה, כנראה הוא פשוט פתח אימייל ל
סתם. וההודעה השנייה הראתה לי מאיפה הוא נכנס, וזה הראה לי כאילו איזה עיר, מאיזה, כאילו, נכון, יש את החרום, את האינטרנט וכל זה, מאיזה דבר הוא נכנס. ואז חזרתי לג'ימייל שלי, ופתאום אני רואה אחרי, כאילו בהודעה הראשונה הזאת, שהסכם הזה, ההודעה שהייתה נראית לי ממש ממש גרוע, הוא כתב לי שיש לי עד שעתיים, משהו כזה, כדי לחזור עליהם. תוך חצי שעה הוא כתב לי עוד הודעה נוספת שהם לא שמעו ממני והם צריכים את הפרטים כדי לשחזר לי את החשבון, אז כדאי לי שאני אפעל במהירות. ובאותו זמן, בגלל שהייתי די רגועה ששלחתי את כל הפרטים שלי לאינסטגרם והכל, לא עניתי לו, כי פתאום ראיתי שהתמיכה של האינסטגרם באמת שולחת לי הודעות ממקור אחר, איך אומרים את זה? ממייל אחר. אבא שלי אמר לי, בואי טל, בואי נלך נגיש תלונה. אני לא יודעת כמה באמת התלונה הזאת תעבור, ובאמת הם יעשו עם זה משהו, משטרת ישראל. אבל כשאני מחכה שם במשטרה, הפורץ שולח לי מאותו אימייל הודעה, מתחיל למחוק. עכשיו, כבר מחקת את החשבון שלי. אז כאילו, אוקיי. וכתבתי לו wait, כי כאילו אני כבר במשטרה, אני לא יודעת מה יקרה. כתבתי לו כאילו חכה. נכנסתי לחוקר, אני בודקת את האימייל, הוא אמר לי תמיד תהיה על האימייל בזמן שאני מדבר איתך ושואל אותך כל מיני שאלות, ואני רואה שהבן אדם הזה רוצה שאני אשלם לו $200 כדי שהוא ישחזר את החשבון שלי. והחוקר אמר לי, תשחקי אותה ראש קטן, כאילו מה? מי אתה? מאיפה אתה? אז באמת זה מה ששלחתי לו, והוא פשוט אמר לי, מה זה משנה? אם את רוצה, תשלמי. והוא לא אמר לאיפה לשלם, או מה לשלם, או כאילו, פשוט אמר לי, תשלמי. לא עניין אותי, וממש לא רציתי להתעסק עם זה. הגשתי את התלונה, באמת החוקר שאל אותי את כל השאלות האפשריות, העברתי לו את כל המידע האפשרי שיש לי. אחרי שהגשתי את התלונה, חזרתי הביתה, האינסטגרם באמת עזר לי, שחזר לי את כל הפרטים, נתן לי סוג של שם חדש בגלל זה שיניתי את השם שלי באינסטגרם, וכן, זה היה אחד הדברים המפחידים. אז מה שיש לי להגיד לכם מכל הסיפור הזה, דבר ראשון, זה אחד הדברים המפחידים שקורים לך דברים כאלה, כי תמיד אני שומעת על פריצות ו... פריצה לחשבון מסוים, פריצה לפייסבוק, לאינסטגרם, ליוטיוב, ותמיד זה הפחיד אותי, תמיד זה כזה, זה לא יגיע אליי, אבל זה מפחיד, זה כאילו, Oh my God. ומשהו שלמדתי מזה, זה לשים סיסמאות כל כך קשות. הסיסמאות שעכשיו החלפתי בדברים שלי, אין מצב שאף אחד יעלה עליהם בחיים. ואם מישהו יעלה עליהם, אז כאילו, אני כבר לא יודעת מה. אז באמת, אני רוצה להגיד לכם, תגנו על החשבונות שלכם, תעשו סיסמאות קשות, תעשו להם מערכת הבטחה כמו שצריך, שהכל יגיע לכם לפלאפון ושזה יתריע לכם. וכן, אז רציתי פשוט לפרוק ולהגיד לכם שזה קרה גם לי, זה יכול לקרות לכל אחד. תהיו ערניים לגבי המיילים ששולחים לכם. אם זה מישהו שנראה לכם קצת סקם, אם זה מייל שלא נראה לכם נכון, או שהוא לא נראה לכם כאילו הגיוני, פשוט אל תענו. זה יכול להיות או וירוס שהוא יכול להשתלט לכם על המחשב, זה יכול להיות או משהו שידרשו ממכם בסוף כסף, ובחיים אל תרשו לשלם כסף על אינסטגרם, על חשבון מסוים, על שום דבר. לכו למשטרה, הם יטפלו בזה. אני לא יודעת מה הם עושים עם הקייס שלי, אבל אני ממש מקווה שהם עושים עם זה משהו ושהם יתפסו אותו. ובבקשה, אל תסכימו, כי כמו שהחוקר אמר לי, אל תשלמי, וזה לא משהו שרציתי בכלל. אני בחיים לא הייתי משלמת לו. כאילו מצדי שהאינסטגרם אלך, אני לא אשלם לו כסף על זה. אז אל תשלמו כסף, כי זה לא ייגמר. זה יתחיל ב-$200, זה יעלה ל-$300, וזה יגיע גם ל-$1,000. זה בחיים לא ייגמר, זה חבורה של אנשים משועממים, שאין להם חיים, שסוחטים אנשים, וזה לא ייגמר לעולם. אני מקווה שכזה לקחתם איזשהו מסר מהמקרה שלי. אתם לא יודעים איזה יום מלחיץ זה היה, כאילו בזכות אחרי שזה קרה ושהכל הסתדר, אני פשוט עזבתי את כל מה שהייתי צריכה לעשות באותו יום, שהייתי צריכה לערוך עוד ולצלם עוד, והיה לי דברים לעשות, אבל עזבתי הכל מרוב שהגוף שלי הרגיש מותש מהלחץ והסטרס שהיה לי. אז... כן. בזכות הלחץ הזה הייתי צריכה להסיח את הדעה שלי ממשהו, ותראו מה הכנתי. הכנתי את הדבר היפה הזה. זה היה אמור לקחת לי בערך יומיים, וזה לקח לי איזה 4 שעות, או משהו כזה. איזה יפה זה יצא, אני חייבת לפלוט את זה על הקיר. לפחות משהו טוב יצא. אז כן, אני מקווה שאתם סוג של נהנתם מהסטורי טיים הזה, החכמתם.
ותלמדו מטעויות שלי או של המון מאיתנו. פשוט תגבו את דברים, אוקיי? כאילו, תעשו את זה קשה, תעשו את זה שאף אחד לא ידע. ואם אתם פורצים לאנשים אחרים, תפסיקו. כי זה חרה, אוקיי? זה חרה. אוהבת אתכם מלא מלא, אנחנו נתראה בסרטון הבא.